הרב מקובר. מה זה? משלוח מנות. יש לרעהו. אפשר לשבת, אפשר לשבת. הרב ערן היקר. אור, הפצת התורה. מה זה נשיקות? גם את הרב מקובר לעשות ספרדי בסוף. טוב, פה בודשע באמצע. שמואל באמצע. אתה בית מקדש, אדוני. תודה תורה. אני אמרתי להם שלא לבקש קצת ברכות, לא לבקש ברכה קטנה, זה לא עובר פה היום. פה מברכים את כל הברכות. שורש הברכות, הרב יכול לשבת. אני רק רוצה לומר לכם שהרב אליהו אמר לי פעם, הרב אליהו אמר לי פעם שכתוב אצל שלמה המלך, לכל אשר שאלו עיניי לא עצלתי מהם. למה? הראה לי את רשי, שרשי אומר שמה שהשורש של כל הברכות בעולם, השורש של כל הברכות לכל העולם כולו, זה במקום ששם ציווה השם את הברכה, חיים עד העולם. זה ציון, מכלל יופי. שם זה כולל את כל הברכות שבעולם. אז אנחנו כולנו בנשמה שלנו נוצרנו משם. כל אחד נוצר שם. אם נוצרנו משם, אנחנו הגנים שלנו משם. אל תבקשו לי קצת ברכות. רק לבקש הרחב פיך ועמלאו, לבקש ברכה גם לבריאות, גם לפרנסה, גם לילדים, גם לכל. שידוך ודאי, מה זה? זה ההתחלה של הכל. גאולה. גאולה, ודאי, ודאי, ודאי. ואנחנו פה... בניין בית המקדש. בניין בית המקדש. אנחנו תכף ניתן לרב מה קובר. חצי השני. שיסביר לנו מה הקשר בין כל המשמח, חתן וכלה, כאילו בנה חורבה אחת מחורבות ירושלים. הרב יישב דקה, אני ארגיש תעמי. אני... שביחד. טוב, אבל לא רואים אותי. טוב. תקשיבו, מורי ורבותיי, אנחנו באנו פה היום לגזור עליכם ברכה. תקשיבו, זה לא מציאות בכלל שמישהו פה תהיה עצובה. לא משוייך בכלל. אין מציאות לעצבות. אנחנו לא מקבלים את הדבר הזה, עצבות. עצבות זה שייך להמן, לכל האלה. שם כתוב שהוא מתמלא חמה, מתמלא כעס. פה הרבנים שלי ידי, הם לא יוותרו לי אם לא נדבר על בית מקדש. אז בגאולה עתידה כתוב שלא יהיה שם לא קנאה ולא שנאה ולא תחרות ולא עצבות ולא... רק מלאה הארץ דעה את השם כמים לים מכסים, העולם כולו ישמח. ישמחו השמיים, תגל לארץ, יראה מים ומלואות, תבל ויוש ובא, נהרות, עמך וכף, יחד הרים, ירננו. אין מצב. אפילו המלאכים בשמיים יתקעו בשופרות, ינגנו בכינורות, במחול, בטוף ומחול, הללו ברכי האוזור. ברכי האוזור, שם כולם ישמחו. אין מציאות לצער. לא שייך בכלל. אין צער, הצער שייך להם. שייך לאחשוורוש, וקצוף המלך מאוד וחמת. השתגעת. על מה אתה קוצף? 187 יום משתה, והקצוף המלך מאוד. רק המן יוצא מהמשתה שמח וטוב לב, וימלא המן, חמה. זה שייך להם. לנו שייך אורה, שמחה, ססון, יקר. וזה ירושלים. ירושלים זה עיר שהיא השמחה של העולם. כל מי שרואה את ירושלים, מה הוא עושה? שמח, מחייך. אני הייתי ילד פעם, אני זוכר, קרה, לא נולדתי ככה.
אז כשהייתי ילד, לא נעים ספר, אבל היה קורה לפעמים, אני הולכים מכות, אני ואחי. לא יפה, לא, אני יודע לא יפה. אבל מזה למדתי משהו. מה למדתי? במקרים שלא הייתי מנצח, היה קורה, אז הייתי בוכה. והרב אליהו, שכבודו איתנו, יחד עם הרב אלישע היקר, ויחד עם חכם ישועה בן שושן, שזכותם משמיים יעשו בדין עליכם, שגזירות טובות עליכם, משמיים כולכם תתחתנו, עם כל הברכות כולם, לא קצת, אלא? לא ברכה קטנה, אלא? גדולה, ענקית, ודאי. מה, אנחנו בנים של הקדוש ברוך הוא. ודאי. אז מהברכות הענקיות האלה, על מה דיברתי? כבר שכחתי. על הרב אליהו. על המכות. אני קבעתי אתמול בלילה. אז הרב היה אומר לי, בוא אני אראה לך. היה מוציא איזה ספר יותר גדול ממני, גמרא כזאת ענקית. הוא אומר לי, תסתכל, כתוב. שלא היה בירושלים מישהו שירשו לו להצטער, היה מקבל דוח. מה זה לא חייכת ברחוב? איזה מצב זה? אין מצב. ואם מישהו היה מצטער, היו מוציאים אותו מירושלים לכיפה של חשבונות. מקום מחוץ לירושלים, שם אפשר כמה דקות, נתנו לו פטור, אפטר כזה. פטור כזה, כמה דקות להצטער, יוצא מירושלים, נרגע, אה? לא? חוזר לירושלים, שמח וטוב לב. הוא אומר לי, אסור לבכות בירושלים, בירושלים צריכים להיות... לא רק להיות שמח, אלא לשמח את כל העולם, את כל המלאכים לשמח. ישמחו השמיים, תגן לארץ. אתם צריכות לשמח את עם ישראל. את החתנים שלכם מחכים, מסכנים מחכים לכם. מה זה? וכל מי שמשמח אתם וקלה, כאילו בנה חורבה אחת מחורבות ירושלים. ירושלים מחכה לכם, שתתחתנו מהר השנה. רוצים גאולה השנה, רוצים משיח השנה, רוצים אור השנה, רוצים למחות זרוע של עמלק השנה, רוצים להציף את העולם בשמחה, בברכה, בילדים מתוקים, בפרנסה, בלב טוב, בחיים טובים. לכן אני רצון ולומר אמן. אחרי שהתלהבתי, נבקש מנציג בית המקדש פה שידבר. טוב, בזכות הרב שמואל. עכשיו תרשמו הכל. משהו קצר מאוד. לא, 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 אדוני, אין פה קצר מאוד. קודם כל צריך לזכור, עוד לא, חל סעודת פורים על הבוקר או ש... עוד לא הספקתי. הרב אליהו... הרב אליהו היה משתקר בלי יין. בלי יין, טוב. מהמגילה היה משתקר. זה הביסום האמיתי. מהריח. מהריח. הריח של היין. טוב. כתורת ויין ישמח לב כתוב, לא? מרדכי זה הכתורת. כתורת, בטח. מורדרו, סמים של הכתורת. זה הסוד של מרדכי, הרב הזכיר. מה הסוד של מרדכי? מרדכי, לפי תורת הסוד... מה זה? הוא המשך של משה רבנו. משה רבנו הוריד לנו תורה שבכתב, מרדכי יסוד תורה שבעל פה. מרדכי הוא היסוד של ימי בית שני. בית שני אין ארון. ארון חבוי, ארון גנוז. יש תורה שבעל פה. יש אותו אור שמרדכי המשיך ביום הזה, נמשך כל ימי בית שני. זה אור עצום. והגדולה העצומה של האור הזה, שמתגלה ביום הזה, זה אור שהוא למעלה מהכלים. זה אור מלעתיד לבוא. זה אור מבית המקדש העתידי, שבו אנחנו למעשה מגיעים למדרגה של למעלה מהטבע. עולם מתוקן. עולם בלי רע, בלי טומאה, בלי צרות, בלי סורים. כמו אותה מציאות שהרב ידבר עליה בתור ברכה, היא תהיה מציאות יומיומית. חזרה למציאות של גן עדן, זה בית מקדש העתידי. לזה אנחנו זוכים ביום הפורים. יום הפורים זה הערה של המקדש של העתיד לבוא. של עולם שלם, עולם מתוקן, עולם שיש בו השראת שכינה שלמה שמתשתת בכל העולם כולו. אז לכן צריכים ביום הזה לנצל את האורות הגדולים הללו שמופיעים ביום הזה, שמתגלים ביום הזה, שלא מסתלקים, נראים כל היום כולו. באמת, מכוח זה, כמו שהרב אמר, לקבל את כל הברכות והאישות והשפע, אבל מתוך זה גם להיות בציפייה גדולה לישועה שלמה, לבניין בית המקדש במהרה, אמן. מלמטה ומלמעלה,
מה זה לא הסבר, תסביר לנו. טוב, אני לא אכנס עכשיו לסוגיות ולעניינים דרשניים. רק נאמר שיש שתי גישות, האם בית מקדש ייבנה מלמטה, או שבית מקדש ירד מן השמיים למעלה, ואלו ואלו דברי אלוקים. הרב אמר שניהם, הרב אומר. הרב זצ"ל היה אומר שניהם, הוא ניסה להכחיש את התהליך, הרב תמיד היה מדבר על זה, שיהיה גילוי מלמעלה, אבל תמיד כשהייתי מגיע אליו עם ספר חדש, יש לי אפילו תמונה מפורים, שהבאתי לו את אחת המסכתות שהוצאנו בזמנו עם המקדש, תמיד הוא היה מברך אותי, הוא היה אומר לי שאני אזכה לראות המשיח. למה? הוא אומר, הוא יבוא לבדוק, יראה מה שעשיתם, מבחינת תכנון של המקדש, מבחינת תמונות, הביאורים, אכן זה ככה. התפלפל איתכם על כל הפירושים שם. הוא, ירד עד ערך, אז זו הייתה ברכה. אבל בציפייה גדולה לבניין. להוסיף לו איזה מילה, הרב, סליחה, פורים אפשר. ודאי. הרב אמר, הרב השלום היה אומר, שהמשיח יבוא, אז עם מה הוא ידבר איתנו? יבוא עם הרב וקובר, ידבר איתו על הלכות המקדש, איך צריך להיות המקדש שלישי, איפה יש לשכה, איזה חצוצרות, איך נראים כלי הנגינה, איך נראים בגדי הכהן הגדול, יש לו על מה להתפלפל עם הרב וקובר, לדון איתו. תגיד לו, פה אתה צודק, פה תתקן קצת, פה יש ראשונים אחרים. כך הרב היה אומר, יש לו על מה לדבר איתנו. בטח, סליחה. טוב, אז זהו, אז בהמשך לזה, אז אמרנו, יש שתי גישות, אנחנו רוצים להכחיש את הגאולה, רוצים להתעורר מלמטה, בכוח ההתעוררות הזו לזכות לאורות הגדולים, שמחכים, אורות שנמצאים, שקיימים, כמו ארון הברית, ארון הברית קיים. זה פלא, הרמב"ם לא מזכיר בלכות בית הבחירה, איך נראה ארון, איך בונים אותו, למה? כי ארון קיים, הוא גנוז, מאז סוף ימי בית ראשון, ארון גנוז, כל ימי בית שני אין ארון, הכל בהסתר, אנחנו צריכים לגלות מחדש את הארון. אנחנו צריכים לגלות את המקדש שבצד אחד נמצא בתוך הנשמה שלנו, מצד שני ממתין לנו, להתעוררות שלנו. זה כוח הפורים. כוח של עד לא ידע, כוח של למעלה מהטבע, שמכוחו אפשר למשוך את הישועות הכי גדולות. אז יהי רצון שזה יהיה גם לפרט וגם לכלל. הם לא רוצות, הם רוצות גזרות טובות. אבל אנחנו נבוא לגזור גזרות טובות, נשפיע את השפע, את אותם אורות גנוזים, כמו שהרב אמר, שקיימים. רק צריך לראות אותם למטה. אז כל אחד עם כוונת הלב הגדולה, ועם התפילה הגדולה, ועם העוצמות הגדולות, בכוח זה אנחנו נזכה לישועה לכלל, עם ישראל גם צריך הרבה ישועות, וכמובן לפרט כל אחד ואחד בימים הפרטיים שלו, ובעזרת השם, שהרב שמואל ימשיך באמת עם כל הפעילות הגדולה, והעוצמות הגדולות שהוא מחדיר בעם ישראל, בעזרת השם, הלאה, לאורך ימים ושנים, בעזרת השם. אנחנו מסכימים, אבל הוא עודו שאתה, יש פה טיפה יין. רב מקובר, אנחנו אוהבים אותך. אנחנו משקיעים אותך, מרגישים שמשקיעים את בית המקדש. בטח, מי שעוסק שם, זה כתוב, תורה דילה, זה נדבק בו. הרב ערן, הוא שליח של הרב אליהו. אל תמשוך אותי. אל תאמינו. תאמינו לי, לא. הרב אליהו, היה לו שמחה ענקית, ענקית, אין יותר. זה נכון. אני אגיד לכם מה הולך להגיד. והייתה לו שמחה מקסימה, נפלאה, שהקדושה של ירושלים מתפשטת בכל ארץ ישראל. הוא בעצמו היה מסתובב ממקום לאוקו, מעיר לעיר, ממקום למקום, וכשהיה מישהו הולך להפיץ תורה באיזה מקום, זה על הרב היה ממש שמחה. הרי זה מה שקרה עם מרדכי היהודי. בהתחלה מרדכי לא יכרה ולא ישתחווה, וכולם קוראים משתחווים לצורר היהודים, נכון? מה קרה בסוף? כולם קיבלו את הלא יכרה ולא ישתחווה, ניקלו היהודים, עמוד על נפשם, הרוג בשונאיהם, 5 ו-70 אלף, נכון? כולם פתאום נהיים עם מרדכי. כולם מקבלים את האור הזה. כולם מקבלים את התורה שלו, את השמחה, את הגאולה, את הלא יכרה ולא ישתחווה, את מולך אתכם קוממיות, כי אין השכינה שורה אלא על חכם וגיבור, ועשיר ובעל קומה. אז הרב ערן המתוק, אהוב ליבנו, הוא שליח ללכת להפיץ תורה. שנים רבות במכון מאיר, ועכשיו הוא הקים ישיבה באשקלון. אני לא בא להתרים אתכם עכשיו, אבל אחר כך נדבר. אני הייתי שם כמה פעמים, אתה נכנס, אתה יוצא באורות. לא יודע מה קרה פה. אור, מעיין של ברכה. הוא מושך מהצינורות של המקדש ומשפיע אותם לכל עם ישראל המתוק,
המתוק, המתוק מדבש. אנחנו לא נוותר לו. הוא אמר לי, קצת דבר תורה, אמרתי לו, אין קצת, אין קצת. פה מה יש? פה יש ברכה, פה יש שפע, עין טובה, אין ציבור עני. כך כתוב, יש ציבור עני הרב? מה, יש או אין? אין עניות במקום השירות. אין עניות במקום השירות. מה? זה גם המקדש, זה גם עם ישראל. גם המקדש, גם עם ישראל. אין עניות במקום השירות. אני זוכר שהייתי ילד, הרב אמר לי, בשפע, בשפע. אין עניות במקום השירות, פה זה בשפע. אל תבקשו לי פה קצת ברכות, אה? רק? לא ברכה קטנה, אלא? טוב, ברשות הרב שמואל, אהוב ליבנו. ממש, הרב שמואל מחטט, מחטט. מחטט רגליו ממקום למקום. אל תדבר אליי, דבר. קצת טיפה, מצד שבחו, אמרתי לדבר הרבה, אני אדבר הרבה. אז בעזרת השם באמת מכוח הרב אליהו זצ"ל, שזכינו פה להתפלל לו לא מעט ולקבל קצת את תורתו, ייבדל חיים טובים הרב שמואל, הרב מנחם ידידנו, לא ראינו הרבה זמן אחד השני יחסית. הלכת דרומה, לחוכמה. אז משהו קצר, איך אפשר לכוון להרבה ברכה? הרבה, זאת השאלה, איך אפשר להגיע להרבה? כתוב בפורים, כתוב ביחס לפורים, כל הפושט יד בפורים, מה המשך? נותנים לו. כל מי שפושט יד, מקבל. השאלה מה זאת? המילה הזאת פושט. שורש פשט, מה זה פשט? מה זה פושט יד? כלומר, התנאי לקבל את הנתינה האלוהית, זה להיות פושט, פושט יד. מה זה פושט? תעשו, תעשו ככה, תעשו. רגע, אבל אתם לא תבינו מה זה אומר. אז מצאנו, לכאורה, שני פירושים סותרים בחז"ל על שורש פשט, פי שינטט. פירוש אחד, שאדם צריך להפשיט מעצמו. כלומר, הוא צריך להוריד כל מיני דברים, ואז כביכול הוא נהיה כלום. כשאני מתחיל להוריד ממני כל מיני דברים, אני נהיה בסוף כלום. כמו שהמהר"ל אומר, שבפורים צריך לשתות יין, עד שאין האדם דבר מה, זה לשונו. הוא לא מבחינת דבר, מבחינת מה. אז מצד אחד, לפשוט יד, זה להפשיט את עצמי ולהיות בלי כלום. מצד שני, מצאנו בגמרא מסכת שבת הפוך, שהגמרא דנה בסוגיית האותיות שם בשבת קוף ד', אז לגבי האות נון, יש נון רגילה שהיא נון כפופה, נכון? היא כפופה היא ככה, ויש נון סופית שהיא עומדת. פשוטה. איך, נון הסקופה, איך קוראת הגמרא לנון הסקופה? פשוטה. פשוטה, נון פשוטה. זאת אומרת, אתה רואה שמי זה האדם הפשוט, האדם הזקוף. אז לא הבנתי. אז להיות אדם שפושט ידו זה להיות אדם שהוא מוריד מעצמו ואומר אני לא שווה כלום, או להיות אדם שהוא זוקף את עצמו ואומר אני שווה משהו. איך יכול להיות לכאורה סתירה? שהוא בא עם שום סתירה. תלוי מצד מה אתה זקוף, ותלוי מצד מה אתה מוריד מעצמך את הדברים. כמו אסתר. כמו אסתר. פורים זה היום שבו אפשר להפשיט, להוריד את כל המעטפות החיצוניות שלנו. אז מצד, הצד החיצוני שלנו, הצד הבהמי, הנפש הבהמית וכו', את זה אנחנו מפשיטים מאיתנו. זה אנחנו לא. אבל מצד הנשמה האלוקית, הנשמה האלוקית היא זקופה, הנשמה האלוקית היא פשוטה. לכן תנאי גדול לקבלת הרבה ברכה, זה שכל אחד מאיתנו עכשיו יקבל על עצמו, להפשיט מתוכו את כל הממדים החומריים. בלי תנאים, הרב, ברכה בלי תנאים. כן, אבל ולהיות זקוף מבחינת, יש כלי שצריך להחזיק ברכה, אם לא נהיה כלים, לא נוכל לקבל ברכה. להיות כלי זה להיות רברן. מתאים לנפש הישראלית שלנו, לסגולת ישראל, לקדושת ישראל, לקדושת המקדש של ישראל, ומתוך זה אנחנו מקבלים ברכה. אז כל אחד מכן היא שייכת לקודש הישראלי, כן או לא? כן. אז מהצד הזה אנחנו זקופים? כן. עכשיו, אחרי שאנחנו זקופים מצד הנשמה, כל הצדדים החיצוניים הם בחוץ, ואז אפשר לקבל ברכה. עכשיו תיקונים ובית מידה. צריך להוסיף את הפשוט, את הפירוש הכי פשוט. תעמוד. להיות פשוטים. ביום הזה אנחנו צריכים להיות ביטול גמור לפני הבורא יתברך. ככה נקבל. בהמשך לשני הפירושים האלה. בכלל עוד רב שמואל. אז היה לי חידוש. חידוש של שיקורים, מה שנקרא. מבוסמים. מצפת. אמרתי לאנשים פעם, שני סיפורים מספר לכם. אמרתי לאנשים פעם, אדם בא לבקש ממני ברכה. מה אני יכול לבקש ברכה?
אמרתם, אני יכול לברך אתכם מבחינת פלאפון. פלאפון, פלאפון קשר, כן. מה זה פריחת פלאפון? פשוט. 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 אדם מדבר עם הבן שלו בפלאפון, נכון? אז הוא אומר לו, שלום מותק. אומר לו, שלום אבא. מה שלומך? ברוך השם. וזה, אני אוהב אותך, אני גם אוהב אותך. מי שמסתכל, חושב שהוא מדבר עם הפלאפון. הוא אוהב את הפלאפון, הפלאפון אוהב אותו. אבל ודאי שלא, נכון? זה עיניים חיצוניות. בעיניים פנימיות אתה מדבר עם הבן שלך דרך הפלאפון, נכון? אתם רוצים ברכה מהקדוש ברוך הוא, נכון? אנחנו הפלאפון. חידוש. חידוש פשוט. מי אמר את הפירוש הזה? הרב אליהו אמר אותו, הוא לא אמר אותו על פלאפון. הוא אמר אותו בשם חכם אליהו כנוס, ששמע את זה מהבן איש חי, וככה בן איש חי היה אומר. מעשה, כתוב, שאחרי מתן תורה, בא הוא, לא רוצה להזכיר את שמו במקום הקדוש הזה, לקדוש ברוך הוא. אמר לו, איפה התורה? אמר, נתת אותה לארץ. נתת אותה לארץ. הולך התורה ההוא, והולך לתהום לחפש אותה, לא מוצא אותה, הולך לים, היה אומר, לא אצלי, לא בי, כל אחד מתנער, אומר, לא שייך לי. אומר, ריבונו של עולם, חיפשתי בארץ, לא מצאתי. אומר הקדוש ברוך הוא להוא, כלך אצל בן אמרם, זה אצלו. הולך ההוא לבן אמרם, אומר לו, משה, איפה התורה? אומר לו, משה, לא אצלי? מה אתה רוצה ממני? כתוב שם בגמרא מילה מזעזעת. אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, משה, בדי אתה. וואי וואי וואי, איזה מילים, אה? קשה לשמוע מילים כאלה. משה, בדי אתה? מה זה? מה אתה אומר, אתה רואה לו אצלך? אומר משה, וכי מה אני ראוי שתיקרא התורה על שמי? הסביר חמה ביוסף חיים בעל הבן איש חי, אמר, אני זה הדבר, הפוסטה. קראו לזה פעם, פוסטה. אני הדבר. אומר, אם דבר מעביר מעטפה מרובן לשימון, ויש שם $1,000,000, הוא נהיה בה, הוא נהיה, זה שלא? לא. אני רק מעביר ממקום למקום. אתה עברת את התורה, להעביר אותה לעם ישראל, קדימה, העברתי את התורה. מה זה, נהיה שלי פתאום? זה לא שלי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, הועיל ומיעצת את עצמך, תיקרא התורה על שמך. אז הבן איש חי אמר פוסטה. אנחנו, דור שלנו אין פוסטה. מי יודע מה זה מכתבים? אין בכלל מכתבים, כבר לא היו. יש כל מיני פטנטים אחרים. אמרנו פלאפון. אנחנו, בתור פלאפון, אומרים לכם שהקדוש ברוך הוא רוצה אתכם הכי טובות בעולם. אמן. שאתם באמת הכי טובות בעולם. אולי שכחתם. אולי בלבלו אותנו. אנחנו צריכים ללבוש מלכות, כמו שאמר מקודם הרב ערן. להיות זקופים. זקופי קומה. מצד אחד, כאשר עבדתי כתוב, נכון? אדם מוותר על כל מה שיש לו למען עם ישראל, ומצד שני, איזה אומץ, איזה גבורה, איזה, לא רק למרדכי, לאסתר, איזה מלכות, איזה, אפילו, אני רק השנה שמתי לב, אמן נבעט מפניה, רחמנות על הבן אדם, היא אומרת, איש צר ואויר, אמן הרע הזה, בום, נתקל בקיר, איזה עוצמה, איזה גבורה, איזה מלכות, אחשוורוש, רועד ממנה, כן, מה שאת אומרת, כך יהיה, בסדר, הכל. עם ישראל, את כל תוקף. תראו מה זה תוקף, אם כתבו את זה לפני 2,000 וכמה שנים, 400 שנה בערך. ועד היום זה קיים, איזה תוקף של דברים, זה מלכות. עוד משהו, אם דיברנו על מלכות, הגמרא אומרת,
למה ברכת שמע קולנו היא אחרי את צמח דוד עבדך מהרת הצמיח? מכיוון שכשבאה מלכות, באה בדוד, באה תפילה. מה פירוש? הפירוש הוא פלא. מה אתה חושב שדוד המלך הוא מלך פה? דוד המלך הוא צדיק עוזר, והקדוש ברוך הוא מקיים. אז אחרי שאנחנו מזכירים את צמח דוד, אומרים, שמע קולנו. אנחנו גם רוצים שמע קולנו. בשביל מה באנו פה? בשביל שמע קולנו, נכון? כן או לא? כן. כן או לא? כן. כן או לא? כן. אנחנו עכשיו אוחזים במידת דוד המלך. במידת ותלבש אסתר מלכות. שהגמרא אומרת, קיימו וקיבלו, קיימו למעלה מה שקיבלו למטה. היא מלכה, היא גוזרת, היא גוזרת פה, איפה שומעים? למעלה. קיימו וקיבלו, קיימו למעלה מה שקיבלו למטה. זה דוד המלך, זה מלכות בדוד. אנחנו נדבקים כולנו במידה של הרב עליו השלום, שהיה צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. והזכיר מקודם הרב ערן, הרב אלישע, יש כמה וכמה סיפורים שאני שמעתי אותם. שהיה לו... ספר מה שסיפרת לי, כן. הבעיה של הרב אלישע. בבקשה, תספר. לא, לא, תספר. אני כבר טייפתי. אחרי הבעיה של הרב אלישע. תעמוד. אחרי הבעיה של הרב אלישע, נפגשנו הרשמול ואני למטה, הוא סיפר לי סיפור. לא שמעתי אותו, אבל עכשיו הוא ספר לו סיפור. בבקשה, נו תספר. לא, לא, אתה. כלי ראשון, כלי ראשון. אפשר בישיבה. זה מעשה שהיה, אני זוכר אותו כמו היום. אחר כך אני בדקתי את הסיפור עם פרטי פרטים. זה היה בתקופה שלפני פסח, היה הרבה פיגועים, והיה, לא עלינו, היה שלום, אז אי אפשר היה להילחם. אני זוכר, היה דבר נורא. בשכונת גילו, הערבים היו יורים על שכונת גילו מבית ג'אלה, וצהל היה יורה לכל מיני שטחים פתוחים. מה שנקרא, שטחים פתוחים, סתם. והם ירו, ראו שצהל לא יורה. לא היה מלכות. ממש היה ביזיון גדול, והיה הפגנות, תנו לצהל לנצח. אני זוכר את הרמטכ"ל אומר, עושים כל מה שביכולתנו. והרב אלישע בא, אני זוכר, ערב פסח, אומר, בוא נארגן תפילה. הוא בא אליי, אמרתי לו, רב אלישע, ערב פסח, מי יבוא? הוא אומר, אין, נבוא לבנייני האומה. בא לרב, הרב אמר לו, בטח, אני בא וזה. ערב פסח, שאלות, אין סוף שאלות. הוא בא לרב, והרב בא לתפילה, ובמחרת בבוקר הוא סיפר לי, באתי לרב, הרב אמר לו, התפילה התקבלה, עוד מעט תשמע בשורות טובות. כך הוא אמר לו, עוד מעט תשמע בשורות טובות. הוא אומר, הרב אלישע, אני באותו ליל הסדר אמרתי, מה, אני אהיה פה בבית וזה, אני אלך לפסגות, שם היה הכי מותקפים מהרמלה. פסגות ורמלה זה ממש קרוב. אלך לשם, הוא בא לפסגות בליל הסדר, והוא כדרכו היה מספר, איש אחד פעם בא לרב אליה, הוא לא סיפר על עצמו, סיפר להם שאיש אחד, זה גם תפילה, והרב אליה הוא אמר שעוד מעט תהיה בשורות טובות, ואתם תזכו לראות את זה בעיניים שלכם. הוא רק אמר, אמר את המילה, בעיניים שלכם, בום, נכבל, נפל החשמל. היה חושך. זה היה ליל הסדר. הוא אומר, לא הבנו מה זה. אותו ליל הסדר היה פיגוע במלון פארק בנתניה. באותו לילה, ממשלת ישראל קיבלה החלטה. נגמר הקשקושים. נכנסים בהם בכל הכוח. אומר, אנחנו לא הבנו מה זה. בליל הסדר, ביום פסח בבוקר, כל פסגות הייתה מלאה חיילים. כולם נכנסו למוקטעה, ברמלה, ברמלה, אז קלעו את ה... לא נזכיר את השמות המתונפים האלה פה.
והתהפך לטובה. ברור שגם, בשביל מה אנחנו מספרים? מספרים את הסיפור של גם עכשיו. בזכות הצדיקים האלה שמתקיים בהם, צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא, צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא, צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים גאולה. אנחנו רוצים משיח. אנחנו רוצים שמחה. אנחנו רוצים בשמחה למחוק זרוע של עמלק. אנחנו רוצים שכולכם תהיה שמחות. שהחתנים שלכם יהיו שמחים. שיהיה משמח ציון בבניה. שיברכו לכם את זה שבעה ימים. שיברכו לכם את זה בשמחה. שיבנו חורבות ירושלים. שיהיו פה עוד הרבה שכונות. עוד הרבה פרנסה לקבלנים. לחצפים. שיהיה פרנסה לעולמות החתונות. שיהיה פרנסה לקייטרינג. שיהיה לכם פרנסה. שיהיה לקדוש ברוך הוא פרנסה. שיהיה גאולה לעולם. אנחנו כולנו עכשיו שלושתנו. תפשטו יד, תפשטו יד. כל הפושט יד. כלפי מעלה. כלפי מעלה, כלפי מעלה. אנחנו כולנו רק בחינת... בטח. תינוקות של בית רבן. אנחנו פה בחינת פלאפון. בזכות כל הצדיקים, בזכות אסתר המלכה, מרדכי היהודי, דוד המלך, בזכות אבא עליו השלום, בזכות הרב אלישע, חכם ישועה, כל הצדיקים הגדולים, רבי נחמן, הבעל שם טוב, רבי יוסף חיים, אור החיים הקדוש, כולם, כל הצדיקים הגדולים והקדושים והטהורים, רשב"י, רבי עקיבא, רבי יהודה בר אילאי, רבי מאיר, כל התנאים, כל האמוראים, כל הצדיקים, כל החסידים, כל הקדושי עליון, הקדוש ברוך הוא, שאוהב אתכם אהבת עולם, שמצפה לגאולה בכיליון עיניים, שרוצה את עם ישראל שמח, שרוצה שהשכינה תהיה שמחה. יהי רצון שכולכם השנה התחתנות. אתם חתנים צדיקים. אמן. מביאות אור לעולם. אמן. מביאות שמחה לעולם. אמן. יהיה לכם ברית מילה, זה ששון. אמן. יהיה להם בר מצווה, זה עיקר. אמן. תפילין. יהיה לכם אורה ושמחה וששון ועיקר. אמן. לפי הסדר הזה. שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה, ייתן לכם ישועה, ייתן לכם פרנסה. לא ברכות קטנות אלא ברכות, לא קצת ברכה אלא הרבה ברכה, שיהיה לכם הרבה ברכה, שפע של ברכה בכל העניינים, בבריאות, בנחת, בלב טהור, באהבת השם, בשמחה בהשם, בברכה גדולה לכל העניינים. רפואה מי שצריך, פרנסה מי שצריך, הכל, שיהיה לכם ברכה בכל, מכל, כל. וכן יהי רצון ולומר אמן. וכמובן, כמובן, כמובן, נחת מהילדים. וכן יהי רצון ולומר אמן. אתם לא יכולים לשיר, אנחנו נשיר. תהיה שזאת שעת החמים לך רצון. אני יודע.
כן. אתה יודע שישראל מחכה לנס. והרב אליהו והרב עובדיה יוסף זכרונם לברכה, הם אמרו שהוא יקום, והוא, אתה יודע את הסיפור. בטח. אני מברך אותו כל הזמן. אני באתי מרחוק, ובשביל המעמד הזה, בבקשה, לברך אותו חזק, והוא חייב לקום. בטח, יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל ובכללם לישראל בן מרים. לרפואה שלמה. ולשלמה בן זמירה. לרפואה שלמה. יונתן. יונתן פולארד שיעבור הביתה. וכל אחד, כל אחד יזכיר את השמות שמי שצריך רפואה, שיהיה רפואה שלמה. ואני רוצה לבקש להעביר את הקערות ביניכם. הנה, אנחנו נברך. הרב יברך. בואו, תברך, תמיד נברך אחד, ואחר כך תחלקו. ברוך, אנחנו, כהן. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, בורא מיני מזונות. אמן, אמן. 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 ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. אמן. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. אמן. אמן. עץ. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי העץ. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי העץ. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי העץ. אמן. שהכל דחנו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי האדמה. אמן. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי אדמה. אמן. אנחנו כגפן. אתה יודע, המים, את המים אולי? מתוק. זה הכל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אני זורק. כל אחת שקיבלה תעביר לשנייה. עד בידיי. רכותי לכם ברכה, בידיי. האם מותר לי לברך את הרב שמואל? כן! מותר לי? כן! מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, משה אהרן ובנו שלמה, הוא יברך את הרב הגדול, מעוז ומגדול, בנם של קדושים, שמחטט רגליו ברחבי ארץ ישראל, מדינת ישראל, להשפיע קדושה וטהרה, להשפיע שמחה, להשפיע ברכה. מי שאוהב את עם ישראל אוהב אותו ומחזיר לו אהבה. שהקדוש ברוך הוא ישפיע עליו, על המשפחה המורחבת, שפע, ברכה והצלחה, וימשיך לזכות את ישראל ולקדש שם שמיים ברבים. אמן. וכן יהי רצון ונאמר אמן. אמן. הנועל פה, אתם זוכרות שכל אחד השני, כל אחת מברכת את חברתה. אז שימו פלאפונים בצד עכשיו.
כל אחת עם כל הלב, עם כל הכוונה. תשים שתי ידיים על ראש חברתה. כל אחת, שתי ידיים על ראש חברתה. אפשר גם בשלשות. יש שלושה. לכוון את הלב, לכוון את הנשמה, לכוון... לברך, מי שברך אמותינו הקדושות והטהורות, שרה, רבקה, רחל ולאה, הוא יברך את... נו, תברכו, מה איתך? נו, נו. מה קורה איתך? נו, נו, נו. צפו לי מישהו. מה זה, צפו? לכן, צפו. אין, לא מטרים לך. יש, בידי ברך אותנו. קרן בת, היא רצון זיווג הגון מתוק. בקרוב. רפואה שלמה. רפואה שלמה, אמן. שהזיווגים יהיו מתוקים. שיהיו טהורים. שיהיו מהירים. שיהיו קדושים. שיהיו מבורכים. שיהיו מוצלחים. שהשם ישפיע לכם את כל הברכות, ברכות גדולות, ענקיות, ערכם פי חברה מלאו, עד בלי די, לכם ולכל עם ישראל, עד בלי די, עד בלי די, עד בלי די, תתי לכם, עד בלי די, עד בלי די, עד בלי די, עד בלי די, תתי לכם רבה, עד בלי די, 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 ע